يا هلا، איפה התרבוקה שלי על דינק? אמא! איפה התרבוקה? יא הלה! תקשיבי לי אמא טוב, כאן MC מנסור 2003. יא הלה! אני סוגר איתך את החשבון יא אמא. זוכרת אם השארת אותי בייביסיטר? יא הלה! עם צ'יקו הבן של צדוק הזגג, הכין לי מטרנה מהמים של הבנק, לא מספיק הייתי פג, נולדתי בחג יום כיפור, לא נתת לי שלוק מהשד, במפסקת רץ לתקווה לדפוק שיפודים, ואני באינקובטור רדתי קילו ו20, לא החלפת לי טיטולים, היה לי קקי אספנים, אורנה בנאי ואני נראים תאומים, ניקית לי את האוזניים עם פילטרים של נלסון, לא לימדת אותי לחצות כפי שאסון האלכסון, מצאתי עצמי על גריל של קורטינה, בדרך לראש פינה, אין על דינה. איזה אמא, שלחת אותי לגן עם פרוסה וצמחוני, כל הילדים בגן קראו לחטוף יא תימוני, שרו אבא שמעון דפקו לי ג'חנון בראש, ואבא של יוגב הגנן הרביץ לי עם הקוש. אמא, סליחה שאני מתלכלך, שיקראו לי שטינקר, אבל אני שם הקלפים על השולחן. יא הלה, עוד פעם אחת עליי. אמא, סליחה שאני מתלכלך, אם החבאת לי את התרבוקה, אני תופס אותך חבל לך על הזמן. יא הלה, היה עדיף לי אמא מרמאללה, יא אללה, עם עוד 14 אחים קושרים אותך באזיקים, יד אחורית לך כמו לאליהנה, כל כפה העפת לי שן חלבית לפרדס חנה, על כל סכין שהשארתי בתבנית עם העוגה, עף כף כף אך אני חף מפשע, אני חף, דפקתי הסנדר בשפיץ של השולחן, צלקת עד היום לא צומח שם זקן, נחתך בגילוח מחליף סתם סכינים, סנסור מח 3 עולים בים בשקלים, צילמת אותי ערום כשהייתי קטן, הדודים והדודות צוחקים עליי בשבתות, בשט לי במחבת האוסף של הגעגועים, תגול הנחשית שלי זרקת על השכנים, עשית לי דין על הפורפר יצאתי מופסד, אבן ירו מספריים גזר לי את היד. אמא, סליחה שאני מתלכלך, שיקראו לי שטינקר, אבל אני שם הקלפים על השולחן. יא הלה, עוד פעם אחת עליי. אמא, הלו, אלי, איפה אתה? אני בפזמון, דבר איתי אחרי הבית, בחצר. יא הלה, קראת לי מהחלום באמצע סטנגה נגיעה, פתאום מהחולצה בצבצה לך הפתמה, החבר'ה צוחקים, אני תמיד עומד במחבואים, הלשנת לאחות בית ספר שיש עליי קינים, בברית אמרת לרב שעשה לי כובע עם פומפון, לא עשית לי בר מצווה באולמי בונטון, תלית לי על הצוואר חוט כתום של טלפון, קיבלתי ציון כ"ד בסדר וניקיון, לא נתת לי אף פעם את הרגל של העוף, רק כנף אחת שעירה ממש כמו קוף, הפירה שלך דבי כמו קלסימו לקירות, קמצנית עושה מטבוחה בלי עגבניות, תמיד סינג'רת אותי לפנות מהשולחן, הכרחת אותי לשטוף סרעים בצל מטוגן, פתחת לי את השועה בפסח חול המועד, כל עבודות הבית אפילו הבעד, התריסים שלב שלב הלך לי הגב, הב חיי כלב חבל שאין לו צו, הטבעת דג זהב גנבת לי את הגורמט, אני הולך לכל בוטק חלס תתני לאבא גט. אמא, סליחה שאני מתלכלך, שיקראו לי שטינקר, אני שם הקלפים על השולחן. יא הלה, אמא, אלי, איפה אתה? אני יוצא אליך. יאללה חבר'ה, כאן MC מנסור 2003, אני בחור.